כמובן, עכשיו יש קטע שאנחנו מאוד אוהבים, שקוראים לו חבר, אתה מגרגר, אתה הרי גרגרן ידוע. נכון. אתה היית מועמד לפסטיבל מגרגרי ישראל. אני בטיול שלי בדרום גרוגריה, למדתי כמה טכניקות מאוד מאוד מעניינות, חלקן עתיקות. והבוקר מגיאורגיה, אתה לא משם. והבוקר אנחנו נעשה דואט. דואט. רק נגיד למאזינים שאת התשובה יש לשלוח ב-SMS 402. יש לנו פרסים יוצאי דופן לפותרים. בבקשה. שלומי שבת מודאג מהדואט. בואנה, יוסף, יוסף אתה מאלתר, יוסף אתה מאלתר, שנייה. זה הבית במלואו. עכשיו אתה שר, עכשיו אתה ממש שר. אז זה הזכיר לי דואט אחר. כן, לא חייב.